אני יוסי דהן, פעיל בארגוני חברה אזרחית, מייסדי אתר העוקץ ומרכז אדווה. מדליק משואה זו לכבודם של ארגוני החברה האזרחית בישראל, למען כל קבוצות האזרחים הנאבקים, נשים וגברים, יהודים וערבים, לאורך השנים, בעיקשות ובהתמדה, ליצירת חברה צודקת ודמוקרטית יותר, ועבור כל אלה המקדישים זמן ומאמצים למאבק למען מי שזכויותיהם נפגעות ושקולם לא נשמע בישראל ובשטחים הכבושים. משואה לארגוני החברה האזרחית שנתונים בשנים האחרונות למתקפת הסתה פרועה, אותם מארגנים ומובילים ארגוני ימין והשלטון, שלטון מניפולטיבי וציני שהופך ליותר ויותר אוטוריטרי ומחוקק חוקים אנטי דמוקרטיים שנועדו להפוך את ארגוני החברה האזרחית לבלתי לגיטימיים ובלתי חוקיים ועושה להם דה-לגיטימציה ציבורית. משואה של צדק לטובת הפעילות והפעילים שמעשיהם הם ביטוי נעלה של השתתפות אזרחית והעצמה דמוקרטית. לארגונים המסייעים לקורבנות המדיניות החברתית והכלכלית של ממשלת ישראל ונאבקים נגד עושק עובדות ועובדים בג'ונגל המכונה שוק התעסוקה הישראלי, ארגונים שנלחמים למען הזכות להתפרנס בכבוד ולמען זכות היסוד של עובדים לחופש התארגנות, לזכות לנהל מסע ומתן קיבוצי ולשבות. משואה לנשים ולגברים שנאבקים על הזכות הבסיסית של אזרחים לקורת גג ונגד השלחתן של משפחות לרחוב. אלה היוצאים נגד אפליה וגזענות במערכת החינוך ולמען מימוש עקרון שוויון הזדמנויות חינוכי. אלה הפועלים נגד חינוך בדלני ולמען שוויון הזדמנויות שאינן תלויות באמצעים כלכליים או במבחני מיון. אלה הנבקים נגד הפרדה מגדרית במוסדות החינוך ולמען חינוך רב תרבותי שנותן ביטוי להכרה בתרבותם של ערבים, מזרחים, יהודים יוצאי אתיופיה במרחב הציבורי. משואה של חירות ושוויון לארגוני החברה האזרחית, המצפון המוסרי כאן, החושפים את עוולות הכיבוש בפני החברה הישראלית והעולם, למען ארגונים הנלחמים בגזענות, באי שוויון, נגד אפליה והדרה של נשים, ולמען מימוש זכויות להט"בים, לטובת נשים וגברים הנאבקים נגד ההסתה והרדיפה של פליטים ומבקשי מקלט, ונגד ההתעמרות במאגרי עבודה וניצול קורבנות סחר בבני אדם. המשואה לכבוד הארגונים ומכוני המחקר החושפים את סדר העדיפויות המעוות והמפלה של ממשלות ישראל שמזרימות כספים להתנחלויות ומפלות יישובים ערביים ועיירות פיתוח. משואה למען צדק חלוקתי בקרקע לטובת אלה הפועלים למען היישובים הבלתי מוכרים, היישובים הערביים ועיירות הפיתוח ולטובת אלה הנאבקים נגד פינוי משפחות משכונות לטובת אלי הון. משואה של חופש ביטוי דמוקרטי לארגונים היוצרים מרחב ציבורי תקשורתי פלורליסטי, דמוקרטי ואלטרנטיבי, החושפים את המציאות ונותנים ביטוי לקולות שהתקשורת הממסדית הנמצאת בשליטתם של אלי הון ושלטון מסתירה ומדירה. משואה של חירות וסולידריות לכל הגברים ואנשים המקריבים זמן ומשאבים למען הכלל, לכל אלה שבאומץ לב אזרחי חותרים נגד הזרם האחור לטובת כינונה של חברה צודקת. משואה לחיזוק רוחם לקראת הימים האפלים שיבואו, לנשים וגברים שהם מגדלור מוסרי וקרש ההצלה של החברה כאן.